קראו לו טארק, בן 25, וירו לו בשתי הרגליים. ואז הוא הגיע לארץ והוא השאיר מאחוריו אישה וילדה בת 4 חודשים. נתנו לו תרופה לכאב והחזקתי לו את היד. בשביל, כמו שמחזיקים את היד לאישה שיולדת, לתמוך בו. כל הדרך לא הפסיק להצטער על זה שהוא מאח לי את האצבעות. הוא קצת התפכח ודיברתי איתו. הוא סיפר לי את כל הסיפור שלו ואיך הכל קרה, והוא התחיל לפקוט ואמר שהוא כל כך שמח שאנחנו טיפלנו בו. החזרנו אותו שוב חזרה לגבול, והוא אמר שהלוואי שניפגש והוא יזמין אותי לכוס קפה ונשב ונדבר ונספר חוויות. כולם בתאגד יודעים מי זה טארק. בערך 4 חודשים מהיום שזה התחיל, הכל היה סודי. הדבר היחיד שאני זוכרת, שאמרו לי, את לא יודעת לאן את הגעת, את לא יודעת לאיזה תקופה את נכנסת, והסתבר שאנחנו עושים דברים שבחיים לא חלמתי שאני אעשה. כשאת אומרת סוריה, זה מלחמה. לפעמים יכול להיות שיהיה דיווח שיש יום לחימה באחד הכפרים, ואז זה יום שאנחנו מוכנים לקלוט בו פצועים. זה מאוד דינמי, זה יכול להשתנות כל רגע. כשאני נמצאת באמבולנס, אז אני הסמכות הרפואית הכי בכירה. מה שעובר לי בראש זה כל הזמן מה אנחנו מפספסים, מה עוד אפשר לעשות. אסור לי להילחץ. בחודשים הראשונים היה חסך מאוד גדול בתקשורת, כי לא ידעתי ערבית, וזה אני והוא וצריך להסתדר. היו 3 פצועים שהיו מורים לאנגלית. אז כשמגיע מורה לאנגלית, חייבים לנצל את הסיטואציה. הייתי שואל אותם באנגלית איך אומרים את זה, רושמת את זה פונטית ולומדת. היום אני יכולה לנהל איתם שיחה, והוא לא מבין הכל, אני לא מבינה הכל, אבל כמה פעמים אומרים כל משפט, קצת עם הידיים, ובסוף זה מסתדר ומבינים אחד את השני. הרבה פעמים פצועים זוכרים אותי, או שהם מבקשים את נוגה, או שהם דוקטור נוגה. נגיד שבוע שעבר, הגיעו 4 פצועים, וכזה כל הזמן אמרו, איפה נוגה, איפה נוגה? אז אחרי איזה שעתיים באתי, ואז נוגה, מה נשמע? תודה, וזה, איך הולך לך, איך בצבא? זה מראה גם לא שאני בן אדם. בשבועת חיל הרפואה אומרים, שומר אחי יהיה תמיד, שאח הוא כל אחד. כל בן אדם שצריך טיפול רפואי ועזרה, הוא יקבל אותו, לא משנה מהו, מיהו ומאיפה הוא. לא חושבים על מה שקורה להם כשהם חוזרים, כי אם עכשיו אני אחשוב מה יקרה לכל בן אדם שהחזרתי אחרי שטיפלתי בו, אני לא אמשיך לטפל בהם. אבל מה אני אגיד, אני לא אטפל בו כי הוא יחזור הביתה וימות. אי אפשר להכיל את המחשבות האלה של מה יהיה אם. אין כמו הבית. הבית זה המקום הבטוח. אני לא נמצאת במצב צבירה שונה. עדיין כל צלצול הכי קטן מקפיץ אותי, וכבר קרה המון פעמים גם כשהייתי בבית והתקשרו אליי, שומעת, יש לי פצוע שהוא ככה וככה, מה אתה היית עושה? בצבא אני התופרת של כולם. זה כזה נקרא לי המכנס, נפל לי הכפתור, כל מיני כאלה. אז אני תופרת שם הרבה. מוכן. אני לא מרגישה מיוחדת בגלל שאני עושה את התפקיד הזה. כי אם זה לא היה אני, זה היה מישהו אחר, זה תכלס היה יכול להיות כל אחד. תכלס אני לא יודעת למה אתם עושים עליי את הסרט. תמיד צוחקים על זה שאנחנו כותבים עכשיו ספר היסטוריה, וזה משהו שאולי הנכדים שלנו ילמדו בבית ספר שבמלחמת האזרחים בסוריה, צבא הגנה לישראל טיפל, ואז
ואז הנכדים שלי ישביצו שאני הייתי שם. זה לא יביך אותי.